מקניונים מודרניים, דרך מדבריות מדהימות ועד אריות במרחק נגיעה. דרום אפריקה יכולה לספק למטייל כמעט את כל קשת החוויות, ואכן יותר ויותר ישראלים נוסעים לשם. איתנו יוסי ברגינסקי, מנהל כרמל לג'נד. שלום, ברוך הבא. שלום, בוקר טוב, לך, לצופים בבית. אז מתי הישראלים גילו את דרום אפריקה? דרום אפריקה קיימת מאז ומעולם. מתי אנחנו? התיירותית. התיירותית, זאת כן. באמת נקודה חשובה. מאז שמשטר האפרטהייד הסתיים בתחילת שנות ה-90, עלה קרנה של דרום אפריקה, ולמעשה בשנים האחרונות התחילו יותר ויותר ישראלים לגלות את דרום אפריקה. את יודעת, הישראלים גילו את המזרח, נהרו לשם. הטיילים יותר. הטיילים, כן. גילו את המזרח ונהרו לשם. עכשיו, זמן אפריקה. והנושא הזה נלקח בחשבון אצלנו בחברה. ואנחנו החלטנו... מה, ספארי או המקומות, האתרים? ספארי זה בהחלט אחד מהדברים החשובים המרכזיים, מהשלושה, ארבעה דברים המרכזיים שיש בדרום אפריקה לראות. לכן בסוכות, שזו תקופה גם נהדרת לנסוע לשם. מבחינת מזג אוויר. מזג אוויר. פה מתחיל הסתיו, הציפורים עוזבות את אירופה, נודדות לדרום אפריקה, גם אנחנו נודדים איתם לכיוון דרום אפריקה. ואז אנחנו מגיעים... אז מזג האוויר מייחד, והחיות? החיות, המראות, הנופים. דרום אפריקה היא בעצם מרכזת בתוך המדינה הזו יעדים של חיות, יעדים של נופים, של תרבויות, והכל נמצא שם. ומרחבים גדולים. מרחבים עצומים, מדינה של 1,200,000 קילומטר ריבועים. פארק קרוגר למשל, אספר לך על פארק קרוגר. שטח שלו כמו מדינת ישראל. אני הייתי שם. איזה כיף. הייתי שם. צריך לי יומיים לפחות, אולי בשביל להספיק לראות את כל את כל מה שיש לראות. את קצהו של נכון. כל הדבר. של החיות ושל המראות. כי בעצם פארק קרוגר, כמו שאמרתי, שטח של מדינת ישראל, הוא רחב ידיים, ואנחנו יוצאים מוקדם בבוקר. צריך לנסוע לשם עם מדריכים או אפשר לבד? רצוי, תראי, הרנג'רים המקומיים בקיאים מאוד בעולם החי, יודעים איפה למצוא אותם. כשאנחנו יוצאים להשכם בבוקר כדי לראות אותם באים אל בורות המים, כדי לשתות את... נכון, אבל גם אסור לצאת לסטות מהמסלול לכן צריכים ללכת עם רנג'רים. למרות שבפארק קרוגר, אגב, אפשר לעשות את הביקור שם גם רגלית וגם עם אופניים. לא הייתי ממליצה כשצ'יטות ונמרים מסביבך לרכב על אופניים. חמושים לצורך העניין. אני רואה, גם מפלים יש... מפלים בחלק הצפוני, איפה שנמצא המפגש עם בוטסואנה ועם זמביה, המפלי ויקטוריה האדירים. בהחלט התמונות שאנחנו רואים... לאיזה מקומות היית ממליץ לי לישראלים להגיע? מקומות מיוחדים. בדרום אפריקה יש כמה מקומות. התחלנו בפארק קרוגר, נמשיך דרומה לעבר קפטאון. קפטאון עיר מדהימה. אחד מהיפות בערי תבל. היית שם, את יודעת, ראית את הר השולחן מתנוסס מלמעלה. אני מניח שעלית גם ברכבת למעלה כדי לעשות תצפית מדהימה גם על הים, גם על העיר. אתה יודע. תיירת לכל דבר, ואנחנו מטיילים. וקפטאון משמשת בסיס יציאה לכמה מקומות מאוד מעניינים באזור, וגם נקודת זינוק לדרך הגנים והיין, שמסתיימת במקרה שלנו בפורט אליזבת, שמשם אנחנו חוזרים צפונה ליוהנסבורג. אז יש לנו את פארק הכיף, ששם נמצאת הנקודה שנקראת כיף התקווה הטובה. פעם היא נקראה כיף השערות, בגלל שערות עצומות שהתרחשו ומתרחשות עד היום שם. מפגש האוקיינוסים האטלנטי וההודי. לפני כ-500 שנה, כשווסקו דה גאמה חצה שם... צריך להתחסן בשביל להגיע לדרום אפריקה? ווסקו דה גאמה לא התחסן, אבל אנחנו גם לא חייבים להתחסן. מלאריה, יש מחלות אחרות שיש באפריקה. החוקים המקומיים לא מחייבים מי שמגיע מתל אביב בטיסה ישירה להתחסן, אבל את יודעת, כמו כל דבר יש רשות מיוחדת ממלכתית. סוגי הטיולים, גם יחידים, גם משפחות, גם זוגות. זה מתאים לכל הרכב, בין אם זה זוגות, ירח דבש, סתם שרוצים לבלות שבוע בכיף, משפחות כמובן. וכמו שאמרת, החגים הקרובים זה הזמן האידיאלי מבחינת מזג האוויר. סוכות, שזה אחד מהחגים הטובים לטייל שם, גם בגלל התקופה. יקר שם? בוא נגיד שלא יותר מאירופה, מבחינת הוצאות יומיות.
30-40 דולר ליום. העיר שם זה כמו אצלנו? יש קניונים, יש איפה לקנות, בוטיקים? אם ניכנס לקניון סנטון ביוהנסבורג או לווטרפרונט בקייפטאון. אפשר לבלות שם יומיים. כן, אבל לא הייתי מציע לבזבז את הזמן דווקא על בזבוז רנדים לרוב. יש בנות שרוצות. אנחנו מדברת על בנים, מדברת על בנות. אז הבנים יטיילו, יראו את הפיגווינים ואת אריות היער. והבנות תקננה את מה שצריך. ובסוף ילכו לספארי, כולם. כולם יהיו בספארי, רכבי 4x4, בחבורות של 6-8 אנשים, עם רנג'רים. ואנחנו נצפה לראות את 5 הגדולים של דרום אפריקה, שזה הפילים, הקרנפים, הבפלו, הנמר, מה עוד חשוב לדעת לסיום? מה שחשוב לדעת זה, א', שאנחנו יוצאים ב-28 לחודש ספטמבר לדרך, ובהחלט צפויה חוויה חזקה, 10 ימים הטיול. בדיוק הזמן האידיאלי. כן, בדיוק על סוכות, והוא בהחלט בתקופה הטובה ביותר. ובהחלט יש למה לצפות. אפריקה זה לא חלום. אפריקה צריך להתכונן לפני באיזושהי דרך? לא משהו מיוחד, אנחנו מספקים את כל דפי המידע הנדרשים. צריך לבוא רק עם רצון. וכל מה שחסר אפשר לקנות שם. כל מה שחסר, אפשר לקנות שם. מקום נפלא, מיוחד. באמת, מקום קסום. מדהים. מניסיון. ובהחלט מומלץ מאוד בתקופה הזאת. אני מאוד מודה לך. תודה רונה. תודה לך. היא כבר מעוררת סערה וויכוחים, אבל גם סקרנות רבה. התערוכה המדוברת בודיס מוצגת בימים אלו בישראל, ואיתנו המפיק של התערוכה, שגם דאג להביא אותה לארץ, שוקי גור. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. מתי ראית